הרי אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם הזה בשביל שאיזה גוי אמריקאי ילך עם טף גדול ויגיד יא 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 יא, או כמה אנשים ישמעו טרנס טק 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 לילה שלם אנשים טק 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 טק. בשביל זה הוא ברא אותם? בשביל מסתולים? בשביל מה הוא ברא אותם? הקדוש ברוך הוא נתן תורה, נתן חוקים, נתן משפטים, נתן שכל, נתן לאדם עולם כהכנה לעולם הבא. זה גם לא העולם בכלל, זה כלום, זה הכנה. זה כמו הבטן של אמא, הבטן של אמא 9 חודשים, מי שזוכר מה היה בפנים, היה כיף, היה מזרון מים לפני שהמציאו אותו, סלטות, אופ, צ'ק, שיר. לא שותה, לא אוכל, לא פולט, שום דבר, פן. תמצית האוכל הטוב מקבל, יש לו שמירה, יש לו שמה עצמות, שרירים, יש לו את השיליה, על הכיף כיפק, בלק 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 בלק. שומע מוזיקה מבחוץ. באוטובוס, רק רואים את אמא שלו, קמים, שבי, למה? לכבודו. הקטנצ'יק. מבסוט, 9 חודשים. אמר איוב, מי יתנני כי ירחי קדם, כי מי אלוקה ישמרני בהילו נרו עלי ראשי. מי יחזיר אותי עכשיו שאני מתייסר את כל האיסורים, שאני עובר איסורי איוב? מי יחזיר אותי לבטן שלי אמא, לירחי קדם, כשהקדוש ברוך הוא שמר עליי, בהילו נרו עלי ראשי, נר השם נשמת אדם, כשהנשמה שלי הייתה בפנים, מעל הגוף. מי ייתן לי את אותם ימים שהייתי שלב ורגוע? מי ייתן לנו את הימים כשנולדנו שהקדוש ברוך הוא הכין לנו בדיוק את המאכל, את החום המתאים לאכול, לשתות חלב? מי הכין את כל זה? למי? ראיתם פעם תינוק שהוא מודאג? שהוא מודאג? הוא רק עושה וואי וואי, כבר אמא בא, אני בא, אני בא, אני בא, אני בא, לא נותן נישון. כולם אחריו, תקום אתה עכשיו, לא, תקום יד. כולם, כל הבית על הרגליים, למה? מי לימד אותו לעשות? מה שהוא רוצה מקבל, עשה מה שהוא רוצה שחליפו לו? איזה קודים. אחר כך הוא גודל, ילד בא הביתה, שואל, יש משכורת, יש זה, הכל בסדר, קיבלתם ביטוח לאומי, הוא מודאג, אמא, מה עם אוכל? מה עם אוכל? תקני לי, תביא לי, אף אחד לא מודאג. מגיע על גיל 19, מתחיל להיות מודאג. צריך עבודה, צריך מקצוע. מה קרה עכשיו אתה מודאג? קיבלת שכל, אה? בדיוק הפוך. אם היה לך שכל, היית ממשיך ככה. אבל אין שכל, אין שכל. אז אם אנחנו סומכים על אבא ואמא, תפרנים, תפרנים, יש מיליון ברבע תפרנים, שהממשלה קובעת, אין כסף, אין אוכל. והילד לא מודאג הקטן, לא מודאג. יש לו הורים, הוא לא מודאג, הוא רק פונה אליהם. אנחנו שיש לנו, תבינו שבשמיים, שזן את כל העולם כולו, מבצקינים עד קרני רעמים, פעם הרעם הוא היה הכי גדול בבריאה. אם נמלים אוכלים, על השולחן שלך, אפילו שאין לך כסף, על השולחן שלך, בלי לשאול אותך. ציפורים אוכלות, דגים אוכלים, כולם אוכלים. הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו, בחן, בחסד, ברמע, ברחמים. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. למה אנחנו מודאגים? אנחנו מודאגים כי אנחנו סומכים על עצמנו. מרגע שאנחנו סומכים על עצמנו, בין אם זה במזונות, בין אם זה בבריאות, בין אם זה בביטחון, בין אם זה בכל דבר, ברגע שאנחנו סומכים על עצמנו, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מסתדר לבד, אתה כמו ילד גדול, יצאת לעבודה, אני כבר לא צריך לדאוג לך לכסף. אתה עובד? אדרבה, אני נתקעתי החודש, אולי תעזור לי. אבל כל זמן שאתה לא עובד, אז האבא אומר, אתה תחת חסותי, אתה סמוך על שולחני, אני אתן לך. אם אתה בוטח בשם וסומך עליו,
הקדוש ברוך הוא הכל ייתן לך, הכל ייתן לך, הכל. לו עמי שומע לי, ישראל בדרכי יהלכו, כמעט אויביהם מכניע ועל צעריהם משיב ידי, אומר הקדוש ברוך הוא, רק תשמעו לי, רק תלכו בדרכי, רק תעשו מה שאני אומר, כל האויבים אני בקלי קלות מסדר. תראו באוסטרליה כמה ילדים הדליקו, כמה עצים, סידני עולה בלהבות. מה קורה? מים. קצת הקדוש ברוך הוא מוריד מים, פותח את השיברים קצת, שטפונות בכל המקומות, נשטפים כולם. קצת הוא מפעיל את הוונטלטור, הוריקן, טייפון, ציקלון, טורנדו, קצת חול ואוויר, לוקח ערים, לוקח אנשים, מעיף מסעיות. עושה מלאכיו רוחות משרתיו אש לוהט. המלאכים שלו זה הרוחות. המשרתים שלו זה האש הלוהט. אם הוא מחליט, שולח את האש. מחליט, שולח את הרוח. אין לו בעיה, קדוש ברוך הוא. יש איזה עם שיכול נגדו? יש מישהו? אמריקה הגדולה, אמריקה הגדולה, מעצמת על, לא נלחמה על אדמתה חוץ ממלחמת השחרור שלה. לא נלחמה, אף אחד לא חשב להגיע אליה בכלל. והקדוש ברוך הוא מראה לנו, זה שיעור בשבילנו, לישראלים, ליהודים, פה, אם אתם חושבים כוחי ועוצם ידי, אם אתם חושבים אתם תסתדרו, אז בואו תראו מה קורה אצל האמריקאים. הקדוש ברוך הוא, תימני אחד, מהמערה, הפיל את כל אמריקה. ביטחונית, כלכלית, סופגניות השנה היו בלי סוכר. חשש לאנטרקס. אנשים שומעים משהו מלמעלה, פיצוץ קטן, שלא יהיה מטוס. פחד פחדים.